כשהוא היה קטן, אחותי הפסיק להסתכל עליו. לא נראה לי כמו הדבר הכי יפה בעולם. כשהתחלתי להאמין שהוא באמת שלי. מועמדת מספר 7, הגר? מה אתה מתלבט כל כך? פעם החלטת על המקום. יש לה צליל, אז מה? בואי, זה מכאן. לאן את לוקחת אותי? את יודעת מה אני שואל את עצמי? אני שואל את עצמי, מה אני לא רואה בך? שהיא רואה. בשבוע 11, רואים? זה היה טוב. לא הלך לנו עד עכשיו. יש לי מודם. תחזיקי אותה. לאן את הולכת? תעזוב אותי! פעם בה נשמע הולך יותר טוב. לא תהיה פעם בה. אתה רוצה שהיא תעשה לנו ילד? את רוצה? אמא! יצירה בניפוק והתפרצות. אין סדר לכך שאתה רוצה לטבוע מתוך היצירה, לטבוע מתוך בור, שאלה...